สวัยก็כשהגעתי להוואי, הבנתי שתיקון גלשנים זה אומנות ברמה הכי גבוהה שיש. ודפקתי בדלת בדינקינג הוואי, ואמרתי, אהלן חבר'ה, אני מחפש עבודה. למדתי גם לבנות גלשנים, למדתי גם לתקן גלשנים, החלטתי שאני חוזר לארץ ומביא את זה לישראלים. משם לפה הגינה התפוצצה בתיקונים, אבא שלי אמר לי, אולי תמצא לך איזשהו מקום, והתחלתי מחנות קטנה. ומחנות עברתי לעוד שתי חנויות ולשלוש, וזה מתקדם. אוכל זה מקרב, זה כמו ארוחה משפחתית בשבילנו, יום-יום. העובדים ואני, יש טקס. ואם יש גלים, יש יום גיבוש. סוגרים את המקום, כולם, כל הצוות, הולכים לגלוש. הגדירו אותי כילד דיסלקט עם בעיות בקשב וריכוז. לא ידעו איך לאכול את זה. חשבו שזהו, מקרה אבוד, אתה לא תלך עם הזרם, ופשוט הלכתי בדרך שלי. העקביות, זה אחד הטיפים הגדולים שאני יכול לתת. וזה יכול לעבוד לכל אחד שמאמין במה שהוא עושה.